הפשיטו אותי עם כל הבגדים, תחתונים, הכל. קשרו אותי כשאני לא לובש כלום, כאילו, ואני קרוע מת בלי אוכל. מתפלל, כאילו, לאלוהים, תוציא אותי מזה כבר. אתה אומר, כאילו, מה נדפק. איך אתה קורא למה שעשו לך? תקיפה מינית? חד משמעית. כן. זה אלימות מינית, וזה בעיקר המטרה שלה להשפיל. המטרה שלו הייתה להשפיל אותי. לדרוך לי את הכבוד, וזה בול מה שהוא עשה. הם עשו עוד דברים עשו את זה? כן. לא, קשה לי לדבר על הקטע הזה ספציפי, אני לא אוהב לדבר עליו. וזה קשה, זה היה הדבר הנוראי. זה משהו שהנאצים לא עשו אותו. בתקופה של היטלר לא היו עושים דברים כאלו. אתה רק מתפלל אלוהים שזה ייעצר. וכשאני שם, כל יום כל מכה, כל יום, אתה אומר, סיימתי עוד יום בגיהנום. מחר בבוקר אני אקום לעוד גיהנום, ועוד גיהנום, ועוד גיהנום. זה לא נגמר.